שבת שלום, הפרשה היא פרשת ויחי, ואנחנו מוצאים בפרשה שלנו דבר אדיר, דבר נפלא, דבר שאולי סוד הגאולה תלוי בו. כתוב שכשיעקב אבינו בא ורצה לברך את הבנים שלו, אז הוא קרא לכולם, והוא אמר להם, האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ. אבל זה נסתם. נסתם ממנו, נסתם מבניו, יש בזה מחלוקת בין הפרשנים. מה שבטוח נכון זה שאם הוא ביקש לגלות, אז לא קרה פה כלום. אלא יש פה אולי גילוי של הקץ, אבל הגילוי של הקץ הוא בצורה סתומה. בצורה שאתה תצטרך להאזין, להקשיב, לשים לב, כי הקץ כבר כתוב פה. אבל איפה הוא כתוב? אני קורא את כל הפרשה, ואני לא רואה שום דבר שקשור לגאולה, לכאורה. נלך גם לסוף הפרשה יחסית, אחרי שנפטר יעקב אבינו, כשכבר לא רואים אותו בזה העולם, בצורה פעילה, לכאורה רק רואים את חיותו בבניו. אחרי זה פתאום האחים מתעוררים ואומרים ליוסף אולי שקר. הם אומרים לו, ויצוו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור, כה תאמרו ליוסף, אנא נא פשע אחיך וכו'. מה הכוונה? הוא אמר או לא אמר? אני קורא את התורה ואני לא רואה שיעקב אמר את כל זה. אז מה, האחים שיקרו? אז אולי כן, אולי משנים מפני השלום. הבינו האחים מכל מיני סימנים שהם ראו שיוסף עכשיו הולך לכעוס עליהם. ולכן הם אמרו, תראה, עד עכשיו נסעת לנו בזכות יעקב, אבל אבינו גם ביקש שזה, ובאמת היה פה רצון, ברור שכל אבא רוצה שהבנים שלו יישארו מאוחדים גם אחרי פטירתו. ולכן הם אמרו את זה, הם שינו קצת, נכון שהוא לא בדיוק אמר את זה, אנחנו יודעים את רצונו, ושינו מפני השלום. אבל אפשר להגיד שאולי זה כן כתוב בפרשה. זה כתוב ממש פה. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. במדרש תנחומא כתוב שבתוכן של האספו ואגידה לכם, כתוב גם להיטהר. הם צריכים ללכת למקווה, או אני לא יודע מה, לעשות תשובה, חשבון נפש, להיטהר ולהגיע. מה הקשר בין המילה להאסף ללהיטהר? מסביר רמי השילוח, אדמו"ר מישביצה, שבעצם יש פה נקודה חשובה מאוד ומהותית. כדי להתאסף באמת ביחד, אתה חייב להיטהר. וזה הקץ הסתום בעצמו שגילה יעקב לבניו. דעו לכם שסוד הגאולה תלויה באחדותכם. כך אמר להם יעקב בעצם, האספו ואגידה לכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. אתם רוצים לדעת מה יקרה אתכם באחרית הימים, אתם חייבים להתחיל להתאסף. אתם חייבים להתחיל להתאסף כדי לדעת איך להתנהג כשהגאולה כבר תגיע. כדי לדעת איך להתנהג אחרי ש2000 שנה חייתם בגלות. פתאום עליתם לארץ. אם עכשיו אתם לא תתאספו, לא תצליחו להקים מדינה, ואת זה ברוך השם כבר הצלחנו. אבל הלאה, אם לא תתאספו, לא תוכלו להקים בית מקדש, לא תוכלו להביא גאולה אמיתית, גאולה שלמה, לא תוכלו לעשות את זה. בעוד רגע נראה שזה ממש כתוב בדברי אחד מחוזי הגאולה הגדולים שלנו, הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו. אבל הנושא הזה זה נושא משמעותי לחלוטין. ויעקב מוסיף עוד דבר, תדעו לכם שכשתאספו, כשתרצו להתאסף, אתם חייבים לטהר את הלב שלכם קודם. חייבים. מה זה לטהר את הלב? קודם כל מחשדנות. כאשר אתה רואה 12 שבטים, כששמעון ולוי רואים את בני יוסף, יוסף איש שלום עולמי, רוצה לעשות ברית מילה לאנשי שכם, כמו שמובא במדרש, שהוא רצה שככה יהיה ברית מילה, והוא נבעט ממעשיהם של שמעון ולוי, השתגע מאיך הם עשו את הדבר הזה. לאחר מכן הוא בא למצרים, וגם את מצרים הוא מנסה להעלות, ודואג למחיה שלהם, ודואג לפרעה, האדם הכי אוניברסלי שיש, איזה יהודי, יהודי של שלום, יהודי של שלווה. ופתאום הוא פוגש את שמעון ולוי. האנשים הכי קשים, הם מנסים להרוג אותו, עד כדי כך. באמת היה שם סיפור מאוד מאוד חמור. התנגשות חזיתית. אתה רואה את 12 השבטים, וכמו שעכשיו נתתי את זה, יש את יהודה ודן, ויש עוד המון מחלוקות, בני השפחות ובני הגבירות, המון מחלוקות שיכולות להתעורר במשפחה בת 12 שבטים של אנשים שכל אחד תותח, כל אחד מנהיג, כל אחד מוציא לפועל שיטה חדשה בעבודת השם, זרם חדש. אתה יכול בקלות להתבלבל ולחשוב, אלה עושים את זה בגלל אינטרסים. זה הוא בכלל לא מכוון לשם שמיים, זה עושה את זה בגלל כך וכך. זה מקבל כסף מחול ורק בגלל זה הוא עושה את זה. אין פה בכלל, הם לא בסדר, לא בגלל שיש להם שיטה אחרת. הם לא בסדר כי מה שגורם להם לשיטה אחרת זה רע מאוד. זה משהו זר, מניעים זרים, שיקולים זרים, אינטרסנטיים. כל הנושא הזה חייב טהרה. תיטהר רגע, ותגיד רגע, גם עליי יכל לחשוב מישהו שאני עושה את זה לא ממניעים נכונים. ואני מתאר את עצמי, ואני כן רואה שיש אמת במה שאני רוצה לומר. נכון שאולי גם יש לי איזה שהן טובות הנאה, אבל אני רוצה באמת לגרש את הנושא הזה של טובות הנאה, ולחשוב רק על אלה שם שמיים, ועדיין יש מקום למה שאני רוצה לומר לעם ישראל.
אז אולי בדיוק ככה גם חברי. האספו, אומר המדרש תנחומא, היטהרו, תטהרו קצת, תטהרו. בואו לדברים בתמימות, בתחושה שאומרת, גם זה שמולי רוצה בטובת עם ישראל. גם זה, ועכשיו בוא נקשיב לו. עכשיו נראה שבאמת יש 12 שבטים, באמת יש גיוון אדיר, מרחב מאוד מאוד מגוון של דעות, ושל רצונות טובים, ושל דרכים בעבודת השם, לכולם יש מקום. זה עם כזה שבנוי מ12 גוונים, מה אפשר לעשות? נכון שיש לכל יהודי דעות שונות, אבל זה הכי לכתחילה שיש, זה לא צריך להיגמר. נכון, צריך הנהגה אחת, צריך לדעת מי מלך ומי במקום אחר, ואם שמעון יהיה מלך זה יהיה קטסטרופה. בסדר. אבל אחרי ששמעון הוא לא מלך, הוא לא המנהיג, האם יש מקום לדעה שלו? ודאי. יש מקום לו בכל בתי הספר. מלמדי התינוקות הרי היו משבט שמעון. הרמח"ל, הקטנוני הזה שבין השבטים חייבים להסיר לפני הגאולה, וזה מהבטחת השם עלינו, שבעזרת השם זה מה שיקרה. והוא מה שיעד לנו הנביא על הזמן העתיד, שלמען טובת ישראל שלמה, למען תהיה טובת ישראל שלמה, יקדים הקדוש ברוך הוא להסיר מלבבנו המידה המגונה הזאת. ואז לא יהיה צער לאחד בטובת האחר, וגם לא יצטרך המצליח להסתיר עצמו ודבריו מפני הקנאה. והוא מה שכתוב, ושרה קנאת אפרים וצוררי יהודה יכרתו. אפרים לא יקנא את יהודה וכו'. הוא השלום והשלווה אשר למלאכי השרת, אשר כולם שמחים בעבודתם, איש איש על מקומו, ואין אחד מתקנא בחברו כלל, כי כולם יודעים האמת לאמיתו, האמת לאמיתו שאף אחד לא יכול בלי השני, ועלזים על הטוב אשר בידם, ושמחים בחלקם. יהי רצון שנזכה לשמוח באמת בחלקנו, לא רק הגשמי, אלא גם הרוחני, ולהכיר את טובת חלק חברנו בעין טובה וללא